שבת שלום, אדון אזמרלדה. גדול מאמני הכדורגל של המאה. לך תלבש את החולצה מספר 9 ותעלה מיד למגרש. לא עולה. אתה שחקן כדורגל מעולה, אבל הראש מנולה. הרגליים שלך רצות, אבל השכל הולך לאט מאוד. לך תלבש את החולצה מספר 9 ותעלה מיד למגרש. זה חיים, זה כדורגל. כל נגיחה שלו פגעת מפרפר ברשת. כל עם הרגל המסיימת. לא, זה ימני. ימני. כל מסירה תרגל. ואיפה הסיום האישי? כל שבת מתברג במערך הקדמי, כל כדור שלו פגע מפרפר ברשת. ואיפה הוא היום הבא? אתה תהיה שחקן כדורסל, תהיה על המפה, מבטיח, תקיף את המטבח, יופי. אתה תהיה כולם בהתחלה נמוכים. אתה ראית את אולטי פרי שנולד, היה בקושי 1.80 מטר.